שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על מבחן הכניסה לגן עדן. מה זאת אומרת מבחן הכניסה לגן עדן? הכוונה היא שלפני שהאדם נכנס לגן עדן, עושים לו מבחן כניסה. ונסביר את העניין. קודם כל צריך להסביר מה זה גן עדן, ואחרי שנסביר מה זה גן עדן, נסביר בעצם מהו מבחן הכניסה שעושים לאדם לפני שהוא נכנס לגן עדן, ונסביר גם איך האדם צריך להתמודד במבחן הכניסה הזה. אז מהו בעצם גן עדן? כולם מפנטזים על גן עדן. יש כאלה שיגידו שיש גן עדן, יש כאלה שיגידו שאין גן עדן, אבל בסופו של דבר כולם רוצים להגיע לגן עדן. מה זה אותו גן עדן? גן עדן מייצג תחושה של טוב. האדם רוצה להרגיש טוב. גן עדן מייצג את העולם שבו הכל טוב. יכול להיות שיש שם גם רע, אבל שם הכל נחווה כדבר טוב. ואם בעצם נרצה להגדיר באופן מדויק את הגן עדן, הגן עדן זה המקום של השלמות, המקום שבו אין נפרדות, המקום שבו האדם חווה שלמות. כי כפי שכבר הסברנו יותר מפעם אחת, לא משנה מה האדם ישיג בחיים שלו, הוא תמיד יחווה חוסר שלמות. כל בן אדם ובן אדם בעולם יכול לשבת עם עצמו ולדמיין את עצמו משיג את כל העולם ומלואו. בן אדם פשוט ירשום בקטלוג מה הוא רוצה ודמיין שמביאים לו את זה. אם האדם יעשה את זה, הוא יגלה שלא משנה מה יש לו ומה אין לו, בכל מקרה הוא אף פעם לא מרוצה. גם אם יתנו לאדם את כל העולם ומלואו, גם אז הוא לא יהיה מרוצה. וגן עדן הוא בעצם המקום של השלמות, המקום שבו האדם חווה שלמות. זה בדיוק כמו לדוגמה נגיד כוס מים, שברגע שהכוס מלאה זה נקרא שלמות. והאדם, כל מה שבני האדם בעולם מפנטזים, זה להגיע ליום שבו הם יצליחו לחוות שלמות, ליום שבו הם יקבלו פטור מהרצון לחפש את האושר. כי הסיבה שהאדם לא מאושר היא בגלל שהוא מחפש את האושר. לא יצויר שהאדם היה מפסיק לחפש את האושר, אז במילה הוא היה מאושר, כי האושר נובע מכך שהאדם מחפש את האושר. עכשיו, לכאורה האדם יכול להגיד, כן, אז מעכשיו אני אפסיק לחפש את האושר, ואז אני מאושר. בוא נחדד את זה עוד יותר. הסיבה שהאדם מרגיש רע, זה רק בגלל שהוא רוצה להרגיש טוב. אם קורה לאדם איזה דבר, הדבר הכי רע בעולם, מענים את הבן אדם. אם לאדם לא היה רצון להרגיש טוב, במילה אין שום משמעות כבר לרע. הרע נוצר רק בגלל שהאדם רוצה להרגיש טוב. ולכאורה, האדם יכול להגיד, אוקיי, אז אני ארצה, מעכשיו לא יהיה אכפת לי אם אני מרגיש טוב או רע, וזהו, אז אני תמיד ארגיש טוב. אבל כולם יודעים שבפועל זה לא עובד. זאת אומרת, שלא משנה מה האדם יעשה, בפועל זה לא עובד. שום בן אדם לא יכול להגיד, טוב, מעכשיו אני לא יהיה אכפת לי להרגיש רע. זה לא עובד, כי האדם כן רוצה להרגיש טוב. לכאורה, בן אדם יכול להגיד, טוב, איך אני אהיה מאושר? אני פשוט אפסיק לרצות להיות מאושר, ואני אהיה מאושר. אבל זה לא עובד, כי כל אחד בתוך תוכו רוצה להיות מאושר. בן אדם רוצה, מה העניין פה? העניין הוא שיש הבדל גדול בין בן אדם שלא מחפש את האושר כי טוב לו, לבין בן אדם שלא מחפש את האושר כי הוא בוחר לא לחפש את האושר. למשל, למה הדבר דומה? לאדם רעב, יש בן אדם שהוא שבע ולכן הוא לא אוכל, ויש בן אדם שהוא רעב והוא מעסיק את עצמו בכל מיני מחשבות כדי לא לאכול. וכמובן שההבדל, שניהם יכולים להגיד שהם לא מרגישים תחושת רעב, אבל יש הבדל גדול בין בן אדם שהוא באמת שבע והוא לא מחפש אוכל כי הוא שבע, לבין בן אדם שהוא רעב אבל הוא רק מדחיק את זה שהוא רעב, והוא לא מחפש אוכל, והוא לא מחפש את האוכל רק בגלל שאין לו כרגע אוכל, אז הוא אומר, טוב, אני אשכח מזה שאני מחפש אוכל. אבל עדיין, גם אם בן אדם ינסה להדחיק מעצמו את הרצון שלו לחפש אוכל, הוא תמיד יישאר רעב. ולכן הסובה הנפשי של האדם צריך לבוא מתוכו. זאת אומרת, לא יעזור פה טריקים שבן אדם אגיד, טוב, מעכשיו אני אגיד הכל לטובה, מעכשיו אני אגיד שאני רוצה את הכל. זה לא עובד הדברים האלה, כולם יודעים שזה לא עובד. חשיבה חיובית לא עובדת, זאת אומרת, עובדת באופן יחסי, עובדת כמו שפלסטרים עובדים, אבל בשורש הדברים האלה לא באמת עובדים, כי הדבר הזה צריך לבוא מתוך האדם עצמו. כי או שהאדם עצמו מתוכו חווה שלמות, ואז ממילא הוא לא מחפש את האושר ולא מחפש להרגיש יותר טוב, כי בכל מקרה טוב לא, או שלא. וגן עדן, מה זה גן עדן? גן עדן זה המקום שבו התחושה היא אמיתית. גן עדן זה המקום שבו האדם מרגיש טוב, אבל לא בגלל שהוא רוצה להרגיש טוב, או בגלל שהוא מנסה להרגיש טוב, או בגלל שאמרו לו, תקשיב, אם תרגיש טוב, אז אם תגיד שהכל טוב, אז תרגיש טוב. לא, גן עדן זה מקום שבו אין לאדם בחירה חופשית אם להרגיש טוב או רע. מה זאת אומרת אין לאדם בחירה חופשית אם להרגיש טוב או רע? הנושא יותר פשוט ממה שנדמה. כפי שהסברנו יותר מפעם אחת,
יש בעולם שלנו את הנושא של הנפרדות והאחדות. הנפרדות זה העולם של הטוב והרע, והאחדות זה, זה הפרספקטיבה שבה כל אחד. עכשיו, שתי הפרספקטיבות האלה קיימות בו זמנית. זאת אומרת, בו זמנית קיים העולם שלנו שיש בו טוב ורע, שיש בו זמנים שונים, ימים שונים, מקומות שונים, חפצים שונים, ישויות שונות. ובו זמנית כל הדברים האלה בפרספקטיבה מסוימת הם מחוברים אחד לשני. עכשיו, ברגע שהאדם רואה בעין שלו את החיבור שבין הדברים הנפרדים, ממילא אין לו כבר בחירה אמיתית לסבול. זאת אומרת, האדם יכול לסבול, מה זה סבל? סבל זה שהאדם רוצה להרגיש יותר טוב, סבל זה שהאדם מפחד להרגיש פחות טוב. אבל אם האדם במו עיניו, בעיני שכלו, רואה שכל הדברים בעולם מחוברים אחד לשני, שכל הדברים בעולם במהותם הם אחד, ממילא האדם כזה לא יכול יותר לסבול. זאת אומרת, הוא יכול, זה כמו הדבר דומה למשחק. אם אתה משחק במשחק ואתה יודע שזה משחק, אתה לא באמת יכול לסבול, כי אתה יודע שזה רק משחק. עכשיו, אתה יכול לשחק, אתה יכול להגיד זה טוב וזה רע ואני רוצה ככה ורוצה ככה, אבל בתוך תוכך אתה יודע שזה משחק, אתה לא באמת יכול להיכנס לאיזה דיכאון רציני מכך שאתה מפסיד במשחק, אלא אם כן אתה לוקח את המשחק יותר מדי ברצינות, שהמשחק והמציאות מתבלבלים אצלך. אם הבן אדם משחק באיזה משחק ומייחס לזה יותר מדי משמעות, אז הוא מתחיל לסבול. אבל בן אדם רגיל שהוא משחק במשחק והוא יודע שהמשחק הזה הוא רק משחק, אז הוא גם נהנה מהמשחק, אבל הוא גם לא יכול יותר לסבול, כי בתוך תוכו, זאת אומרת, גם אם הוא סובל מכך שהוא מפסיד במשחק, אף על פי כן הסבל הזה הוא לא פנימי אמיתי, כי בתוך תוכו הוא יודע שזה רק משחק ולא יותר מאשר משחק. והרעיון הוא שברגע שבן אדם רואה את האחדות בעין שלו, באותו רגע אין לו כבר את הבחירה לרצות דבר יותר טוב או לפחד מדבר רע, כי מאחר שהכל אחד, ואדם רואה בעין שלו שהכל אחד, הוא מבין שיש אחדות בכל דבר, ואדם יודע שהדבר הרע ביותר והדבר הטוב ביותר בסופו של דבר הם אותו דבר, אז במילא לא שייך אצל אדם את הנפרדות ואת הסבל. וגן עדן זה המקום שבו האדם חווה את המציאות בצורה אחידה, פנימית ואמיתית. מה זאת אומרת? זאת אומרת, כי יש הרבה אנשים בעולם שאומרים שהכל טוב, יש הרבה אנשים בעולם שמספרים שהם אופטימיים, יש הרבה אנשים בעולם שאומרים שהכל אחד. השאלה היא, האם האדם באמת מרגיש את זה או לא? והיחיד בעולם שאי אפשר לרמות אותו זה את עצמך, את הלב. כי בן אדם יכול עד מחר לספר סיפור עם הכל טוב, הכל נחמד, הכל יפה, החיים טובים, החיים דבש, הכל דבש, כל אחד יכול לספר מה שבא לו בראש. אבל הלב יודע מרת נפשו, כי הלב של האדם יודע בתוך תוכו שאדם אין לו שקט נפשי. ואדם יכול לספר שהוא מאושר עד מחר, בתוך תוכו האדם יודע שהוא לא מספיק מאושר. והדרך המהירה ביותר לבדוק אם אתה מאושר או לא, היא פשוט לבדוק האם אתה מחפש להיות מאושר. אם אתה מחפש להיות מאושר, זה סימן שאתה לא מאושר. אם אתה בתוך תוכך מפנטז על איזה אושר, זה סימן שאתה לא מאושר. כי אם באמת היית מאושר, לא היית מפנטז על האושר הזה. ובעצם גן עדן זה המקום שבו תחושת הטוב נובעת מתוך האדם עצמו. שהאדם לא צריך להתאמץ לנסות לגרום לעצמו להרגיש טוב, אלא שתחושת הטוב מגיעה מתוך עצמו לאדם. שאדם מתוך עצמו מרגיש טוב, בלי שהוא צריך להתאמץ. ועכשיו מה שבעצם אמרנו זה שלפני שאדם נכנס לגן עדן עושים לו מבחן כניסה. ואני אחדד יותר ואומר שגם בגן עדן יש הרבה דרגות, זאת אומרת יש הרבה עוצמות של איך האדם חווה את זה שהכל טוב. והרעיון הוא שכדי שהאדם ייכנס לגן עדן, כדי שהוא באמת ייהנה בגן עדן, כדי שהוא באמת יחווה את התודעה של הכל טוב הכל אחד באמת, או הכל אחד, הדגש פה הזה על הכל אחד, ואז במילה האדם חווה שלמות, חווה היעדר רצון, חווה היעדר נפרדות, חווה היעדר קונפליקטים. כדי שזה יקרה, לשם כך צריך להעמיד את האדם במבחן. מה זאת אומרת צריך? תכף נסביר מה זה המבחן, ואז במילה נבין גם כן מה צריך. העניין הוא שכל בן אדם, ברגע שהוא מנסה להרגיש טוב, וברגע שהוא אומר לעצמו, טוב, מעכשיו אני בחשיבה שהכל טוב, אוטומטית, תמיד יקרה לו משהו בחיים שנסה לגרום לו להרגיש רע. לא משנה מה זה יהיה הדבר הזה, אבל הרעיון הוא, ברגע שהאדם רוצה להרגיש טוב, הוא אומר, טוב, מעכשיו אני מתחיל להגיד הכל טוב, הכל טוב, הכל אחד, באותו רגע בוחנים את האדם. מה זאת אומרת בוחנים את האדם? כי איך שאמרנו, יש פה שתי פרספקטיבות. יש את הפרספקטיבה החיצונית. מה זאת אומרת הפרספקטיבה החיצונית? הפרספקטיבה שבה האדם אומר שהכל טוב, אבל בין להגיד שהכל טוב לבין להרגיש שהכל טוב, יש הבדל של שמיים וארץ. הבן אדם יכול להגיד עד מחר שהכל טוב, אבל הוא לא מרגיש שהכל טוב. להבין שהכל טוב, זה משהו שבא לידי ביטוי בפועל. זאת אומרת, אם אתה רק אומר שהכל טוב, ובפועל אתה מרגיש רע, זה משהו שבא לידי ביטוי בפועל.
זאת אומרת, אם אתה רק אומר שהכל טוב, ובפועל אתה מרגיש רע, ואתה לא מרוצה מזה שאתה מרגיש רע, כי אם היית מרוצה מזה שאתה מרגיש רע, אז הכל טוב, אין עם זה שום בעיה. אבל אם אתה רק אומר שהכל טוב, ואתה לא באמת מרגיש טוב, אז הכל טוב אצלך הוא רק מן השפה ולחוץ, הוא לא אמיתי באמת. והרעיון הוא שברגע שאדם אומר הכל טוב, הכל אחד, הכל טוב והכל נפלא, באותו רגע מתחילים להביא לו ניסיונות. מה זאת אומרת ניסיונות? זאת אומרת הוא מתחיל פתאום לגלות במציאות הרבה דברים שלא נראים לו כטובים. פתאום יכול להיות שיפטרו אותו, פתאום יכול להיות שמשהו ידכא אותו, פתאום יכול להיות שלא איזה אתגר להתמודד איתו והוא לא ידע מה לעשות. ובעצם הרעיון של הדבר הזה, זה שזה בעצם מבחן הכניסה של האדם לגן עדן. כי אומרים לבן אדם, אוקיי, אתה רוצה להיות בתודעה של הכל טוב? אוקיי, בוא נראה אותך מתמודד עם איזה אתגר. בוא נראה אותך עד כמה אתה באמת רוצה להיות בתפיסה של הכל טוב. עד כמה זה באמת חשוב לך, וכמה זה קריטי עבורך להיות בתודעה של הכל טוב. ויש כאלה אנשים שמאוד רוצים להיות בתודעה של הכל טוב, וברגע שהם מגיעים לאיזה אתגר, אז פתאום הם אומרים, רגע, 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 אבל טוב לי ורע לי ורע לי וטוב לי. אבל אמרנו שהמבחן האמיתי לאדם, האם הוא ראוי להיכנס לגן עדן או לא, זה עד כמה הוא אמיתי עם עצמו. כי הגן עדן הוא עולם האמת. מה זאת אומרת עולם האמת? העולם שבו רואים את האמת, שבו רואים את הדברים כפי מה שהם. כי בגן עדן בעצם רואים את האמת, והאמת היא שהכל אחד. האמת היא שכל הנפרדות, מה זאת אומרת הכל אחד? שכל הדברים שנפרדים בעולם, כל דבר ודבר שנפרד בעולם, שבן אדם אומר אני ולא אני, שבן אדם אומר ימינה ושמאל, שבן אדם אומר דבר כלשהו ודבר אחר, שבן אדם אומר לפני ואחרי, מצד האמת יש חיבור בין כל הדברים האלה, וזה נקרא גן עדן, העולם האמת, שבו רואים שהכל מתאחד, ואז במילה חווים את המציאות אחרת. והראינו שיש מבחן כניסה לגן עדן, ומבחן הכניסה לגן עדן לעולם האמת הוא מבחן האמת. מבחן הכניסה לגן עדן בעצם בודק עד כמה אתה כבן אדם באמת אמיתי עם ההבנה שלך שהכל טוב. כי אם אתה באמת אמיתי עם ההבנה שלך שהכל טוב, אז אתה תצליח להתמודד עם הניסיונות שמביאים לך. אבל אם אתה אומר הכל טוב, הכל טוב, הכל טוב, וברגע שמביאים לך איזה ניסיון קטן, או גם גדול, מה שנראה לך דרמטי לגמרי, מביאים לך איזה ניסיון, אתה ישר מרים ידיים, אומר, כן, רע לי, אכלו לי, שתו לי. אז אתה לא באמת, אתה לא באמת חושב שהכל טוב. התנאי היחיד להיכנס לגן עדן, או התנאי היחיד לחוות את הגן עדן, כי לגן עדן לא צריך להיכנס, האדם כבר נמצא בגן עדן. בו זמנית שהוא גם נמצא בגיהנום, כי העולם הזה הוא גם גיהנום וגם גן עדן בו זמנית, כי הגן עדן והגיהנום נמצאים בתוך האדם, לא בשום מקום אחר. והדבר היחיד, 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 שבו תלוי גן עדן, האם האדם יחווה גן עדן, כן או לא, זה עד כמה האדם האמיתי בהבנה שלו שהכל אחד. אם האדם רק מאמין שהכל אחד, או רק נדמה לו שהכל טוב, או רק נדמה לו שהכל רע, בוא נלך על הקונספט של הכל רע. בן אדם אומר שהכל רע. אני אומר שמי שיגיד שהכל רע באותו מידה גם ירגיש, גם ייכנס לגן עדן. הדגש הוא זה על הנושא של האחד. אבל גם בזה צריך להיות אמיתי. כי אם אתה אומר שהכל רע, אבל עדיין אתה מעדיף שיהיה לך רק כזה ולא רק כזה, סימן שאתה לא אמיתי עם המחשבה שלך שהכל רע. אני אומר שמי שיגיד שהכל רע באותו מידה ייכנס גם כן לגן עדן. אבל אם אתה אומר שהכל רע, ואתה אומר, כן, הכל רע, אבל אני רוצה שיהיה לי רק כזה ולא רק כזה. זאת אומרת, אם הכל רע מבחינתך, אז מה אכפת לך כבר מה קורה? לא, אבל אם עדיין אכפת לך מה קורה, סימן שעדיין זה לא רע מוחלט בעיניך המציאות. עדיין אתה אומר, זה יותר טוב וזה פחות טוב. והרעיון הוא שבן אדם צריך להיות אמיתי עם עצמו, והדגש הוא אמיתי על האחדות. עד כמה אתה באמת מבין שהכל אחד? ככל שאתה מבין טוב יותר שהכל אחד, ככה הדברים פחות משנים לו. ככה יש לו פחות הזיגזגים בין אני רוצה לאני לא רוצה, בין אני מרגיש טוב לאני מרגיש רע. זה העניין. ולפני שהאדם נכנס לגן עדן, מה זאת אומרת? לפני שהאדם נכנס לתודעה של הכל טוב, מתחילים להביא לו ניסיונות. מה זה הניסיונות האלה? הניסיונות האלה זה בעצם קשיים להתמודד איתם. זה כמו חדר כושר. אתה רוצה לרדת במשקל? מצוין. אוקיי, עכשיו נשים אותך להליכון, נעלה לך את השיפוע. ככל שהשיפוע יהיה יותר, ככה יהיה לך יותר מאמץ, ככה קצב דופק לב ריאה שלך יעלה, וככה אתה תשרוף יותר קלוריות. אוקיי, אתה רוצה לנפח נגיד שרירים, בסדר גמור, עכשיו תתחיל להרים משקולות, אבל אם אתה רוצה שהם יתנפחו, אתה צריך שיחאב לך. כי אם אתה רק מרים משקולות ואתה לא מתאמץ, השרירים לא יגדלו, אבל אם אתה רוצה שהם יגדלו, אתה צריך להגיע לרף שבו השרירים מתחילים לכרות, ואז להמשיך להרים אותם. כי זה מה שיגרום לך לפתח את השרירים, הקושי, ההתמודדות, שממש שורף לך, ממש כואב, ואתה ממשיך בכל זאת. הרעיון הוא, זה כמו קידוח באדמה, נגיד שמנסים נגיד לקדוח למצוא נפט, או נגיד מנסים לקדוח למצוא יהלומים.
והיהלומים נמצאים בבטן האדמה, היהלומים נמצאים אחרי השכבות של הסלע, אחרי השכבות, עוד לפעמים היהלומים גם נמצאים בחוץ. אבל יש מצבים שבהם היהלומים צריך לקדוח עמוק בשבילם, וככל שאתה קודח, ולהרבה פעמים המטמון נמצא מאחורי, מאחורי מנעול ענק, ולפעמים גם המנעול הזה חלוד. מה זאת אומרת חלוד? כי באגדות, כשאתה מוצא איזה מטמון באדמה, המטמון הזה נטמן שם לפני הרבה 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 שנים, אבל המפתח כבר חלוד, כבר אין מפתח. ואז אתה צריך להתאמץ ולנסות לפרוץ את, לפרוץ את הקופסה כדי לגלות מה יש בתוכה, ולפעמים אתה גם לא יודע מה יש בתוכה. אבל לפעמים, מה שאני בא להגיד, לפעמים המפתח לקופסת המטמון הוא כבר מאוד ישן, ובאנלוגיה לאדם, הראינו שהמטמון נמצא בתוך האדם, אבל המטמון, המפתח לשם כבר הלך לאיבוד, כי האדם כבר שכח את התודעה ואת הפרספקטיבה שלו שבא כל אחד, שבא כל טוב. כי אדם שהוא נולד, מי שהתבונן, אדם שהוא נולד, כשהוא נולד, אז הוא הרבה יותר קרוב להבנה שהכל אחד והכל טוב. למה? כי כשבן אדם נולד אין לו את השיפוטיות, הוא לא אומר זה טוב וזה רע. הוא אפילו בקושי יודע להבדיל בין אני ללא אני. הוא לא, אין אצלו הבדלים, הוא עדיין לא יודע להבדיל בין מי זה אבא שלו למי זה לא אבא שלו. הוא רואה שבשני בן אדם זה אבא שלי, הוא לא יודע להבדיל, אין אצלו את הנפרדות. מבחינתו זה אותו דבר. והראינו שכשאדם נולד הוא הרבה יותר קרוב להיות מאושר, כי עובדה שגם ילדים קטנים הרבה יותר מאושרים, הרבה יותר שמחים, אבל ככל שאדם גדל והוא משתמש יותר בשכל שלו, אז זה טוב שאדם משתמש בשכל שלו, אבל השכל גם מנוון לאדם את התפיסה של האחדות, כי באחדות הכל טוב, אבל בשכל של האדם יש טוב ויש רע. והדבר הזה הוא זה שיוצר לאדם את הסבל, והראינו שהמפתח של הגן עדן כבר הוא חלוד. למה הוא חלוד? כי האדם כבר שכח את התודעה של הכל טוב, ולפעמים כדי לפתוח את המפתח החלוד, כדי לגלות את המטמון, לשם כך צריך לעבוד קשה ולנסות להביא לו וכל מיני דברים, כדי לנסות לפרוץ את, את המנעול הישן, כדי לגלות את המטמון. והמפתח לגן עדן, נחזור ונגיד, הוא הנושא שהאדם מתאבד ברמה השכלית. מה זאת אומרת מתאבד ברמה השכלית? ועוד פעם, זה לא באמת מתאבד, זה כמו ללכת לבית קברות. אם אנחנו נגיד נלך לבית קברות, לדוגמה, אוקיי, ואנשים מתים, ועכשיו נגיד שיש איזה טריק איך לגרום לאדם הזה לחיות. עכשיו, בעצם עבור האדם שמת, אנחנו, אם אנחנו גורם לו לחיות, אנחנו בעצם גרמנו לו להתאבד, כי הוא מת, ועכשיו החיינו אותו, בעצם גרמנו לו להתאבד. כי מהפרספקטיבה של אלה שמתים, מהפרספקטיבה שלהם, כשאדם נולד, הוא בעצם מתאבד. זה כמו שאדם שפה עוזב, זה נקרא שהוא התאבד, אז גם שמה, או בפרספקטיבה של האדם שמת, אם הוא נולד, זה נקרא שהוא התאבד, הוא התאבד מהמוות. ובעצם מה שאני בא להגיד, אני בא להגיד שבן אדם צריך להתאבד במובן של להחיות את עצמו. את מה בן אדם בעצם צריך להרוג? האדם צריך להרוג את השכל שלו. מה הכוונה להרוג את השכל? האדם צריך להרוג, ובעצם גם להחיות, את השכל שלו. כי השכל של האדם חווה נפרדות, הוא חווה ימינה ושמאלה, לפני ואחרי, אני רוצה ולא רוצה, זה טוב וזה רע. מי שרוצה להיכנס לגן עדן, צריך לחפש איזה אקדח ולראות, ולראות בנפרדות. מה זאת אומרת, מה זאת אומרת לחסל את הנפרדות? להבין שלמרות שאני רואה ימינה ושמאלה, למרות שאני רואה טוב ורע, למרות שזה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה, אף על פי כן הכל אחד. עכשיו זה דבר שהוא כאילו קטלני, כי בדבר הזה בעצם הרקת את השכל לגמרי. כי השכל תמיד אומר זה ימינה וזה שמאלה. אבל בן אדם צריך לא לפחד, ופשוט להגיד, למרות שאני חווה את זה כטוב וזה כרע, אף על פי כן שניהם אחד. עכשיו, ולמה זה נקרא להחיות את השכל? למה בעצם מצד האמת, זה כמו רק לעשות חיית המתים לשכל? כי מצד האמת, השכל של האדם מחובר לשכל אחר. זאת אומרת, השכל של הנפרדות, שבו האדם אומר, זה טוב וזה רע, זה חלק משכל אחר. חלק משכל אחר שבו אין הבדל בין טוב לרע. כי יש שכל אחד שהוא כל כך גדול, שבו דבר והיפוכו יכול להיות נכון, ואפשר להגיד שהוא גם כל כך קטן, שבו דבר והיפוכו יכול להיות נכון, אבל זה לא משנה. אמרנו שיש שכל אחר שבו דבר והיפוכו יכול להיות נכון, והשכל של האדם הוא רק ביטוי של השכל הזה. זאת אומרת, בוא נחדד יותר. יש שכל כללי. השכל הכללי הוא שכל שבו גם הכל אחד וגם הכל נפרד. השכל של האדם הוא רק חלק מהשכל הכללי, כי בשכל הכללי גם הכל נפרד, כי עובדה שיש דברים נפרדים, עובדה שזה טוב וזה רע, עובדה שזה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה. ואף על פי כן, הכל אחד. כי מצד האמת הפנימית, מי שמתבונן מבין שהכל אחד. איך שהסברנו מספיק פעמים, אם בן אדם ישאל את עצמו מספיק פעמים למה אני רוצה את מה שאני רוצה, הרצון שלו ייעלם. בן אדם שישאל את עצמו מספיק פעמים למה אני רוצה את מה שאני רוצה, מה הסיבה?
כי ככה וככה, ולמה אני רוצה את זה? כי ככה אדם ישאל את עצמו מספיק פעמים למה אני רוצה את מה שאני רוצה, הרצון שלו ייעלם. בן אדם שישאל את עצמו מספיק פעמים למה אני רוצה את מה שאני רוצה, מה הסיבה? כי ככה וככה, ולמה אני רוצה את זה? כי ככה וככה, ולמה אני רוצה את זה? אם אדם יעשה את זה מספיק פעמים, הוא יגלה שבכלל אין סיבה. מה זה בכלל משנה ככה או ככה? זה לא משנה. זאת אומרת שלמרות שיש נפרדות, אדם אומר את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה. אף על פי כן בפנימי, אין הבדל בין רוצה ללא רוצה. והרעיון הוא שבעצם מי שרוצה להיכנס לגן עדן צריך להחיות את השכל שלו. מה זה אומר להחיות את השכל שלו? לקשר את השכל שלו לשכל הכללי. כי בשכל הכללי אין הבדל בין טוב לרע. זאת אומרת, גם יש הבדל וגם אין הבדל בו זמנית. זאת אומרת, האדם עדיין הבדל בין טוב לרע, אבל אף פי כן הוא חווה את זה כדבר אחד. ובשכל הפרטי של האדם, שם יש הבדל בין טוב לרע, כי שם האדם אומר זה טוב וזה רע. והאדם בעצם, לפני שהוא רוצה להיכנס לגן עדן, לפני שהוא רוצה להגיע למקום שבו הכל טוב והכל אחד, בעצם מתחילים להביא לו ניסיונות. וכשהאדם מגיע לניסיונות האלה, האדם צריך להגיד שזה המבחן האמיתי שלו, להיכנס לגן עדן. זה המפתח להיכנס לתודעה של הכל טוב. כי אם האדם, כשמגיע לו איזה ניסיון, איזה רמה, קושי בחיים, והוא מבין שהכל טוב בכל זאת, ולמרות שקשה לי הכל טוב בכל זאת, זה מה שמכניס את האדם לגן עדן. כי אם האדם מגיע, לומד כל הזמן שהכל טוב, שהכל טוב, שהכל טוב, ואז הוא מגיע לאיזה קושי בחיים שלו, והוא אומר, נכון שהכל טוב, אבל זה רע לי, או רע לי מזה שרע לי, כי זה בסדר גמור שרע לך. אבל אתה צריך להרגיש טוב עם זה שרע לך, כי אתה אמור לחוות את הטוב ואת הרע באותו מידה. וברגע שהאדם מגיע לאיזה רמת קושי, הוא אומר, לא, אני לא רוצה לחוות את הרע הזה, אז בעצם האדם אומר, בעצם שהוא לא אמיתי, כי הוא לא מספיק נמצא בתפיסה שבה הכל טוב. כי אם באמת היית בתפיסה של הכל טוב, ומילא, לא היה לך בעל להתמודד עם הקושי. אתה אומר, אוקיי, יש קושי, גם זה טוב. עכשיו אני אתמודד איתו בפרספקטיבה של הנפרדות, אבל מצד האחדות גם זה טוב. וזה בעצם הרעיון של מבחן הכניסה לגן עדן. מבחן הכניסה לגן עדן הוא מבחן האמת. עד כמה אתה באמת רוצה את מה שאתה רוצה. עד כמה אתה באמת רוצה להיות מאושר. עד כמה אתה באמת אמיתי עם עצמך. כשאתה אומר הכל טוב, עד כמה אתה אמיתי עם עצמך. כשאתה מקטר, עד כמה אתה מקטר. העניין זה המבחן של האמת. עד כמה אתה אמיתי עם עצמך. עד כמה אתה באמת מבין מה אתה רוצה. עד כמה באמת ברור לך מה טוב ומה רע. עד כמה אתה באמת חווה את המציאות כדבר אחד. ולכן צריך לזכור, כל מי שינסה להעביר את עצמו לתודעה של הכל טוב, הוא יהיה חייב להתמודד עם קשיים כאלה ואחרים, כי רק הקושי הוא בעצם מטמיע בתוך האדם, או מעצים בתוך האדם את ההבנה של הכל טוב. כי אם האדם אומר סתם הכל טוב, אז הכל טוב, אבל אם האדם יש לו איזה קושי והוא אומר שהכל טוב ומתמודד איתו, זה מה שבעצם מכניס לתוך השכל של האדם את השכל הנוסף שבו הכל אחד בכל מקרה. ועל ידי שהאדם מתמודד עם הקושי, ולמרות שקשה לו, הוא מבין, חוץ מזה שצריך להתמודד עם הקושי ברמה הפשוטה, יש לך איזה קושי, תתמודד איתו, תבדוק מה לעשות. אבל על ידי שהאדם מתמודד עם הקושי בהבנה של הכל טוב, על ידי זה האדם מקבל את השכל החדש ועושה לעצמו סוג של תחיית המתים, כי בעצם הוא מחבר את השכל שלו לשכל הנוסף שבו יש גם נפרדות וגם אחדות בו זמנית. ועל ידי זה האדם נכנס לגן עדן אמיתי שבו הכל טוב, אבל הכל טוב מתוכך. כי בשכל שלך אתה כבר חווה שהכל טוב. כי אם האדם יודע משהו ולא מרגיש אותו, זה סימן שהוא לא מספיק הבין אותו. מי שיודע משהו, או מי שמבין משהו ולא מרגיש אותו, זה רק בגלל שהוא לא מספיק הבין אותו. כי אם באמת היית מבין אותו, גם היית מרגיש אותו. והקושי שיש לאדם בחיים, שהוא מתמודד איתו, זה כדי להטמיע בתוך האדם ברמה הרגשית את ההבנה של הכל טוב. וכשאדם מגיע לאיזה קושי בחיים, מה שהוא צריך לעשות זה פשוט לשאול את עצמו מה האמת. האם הדבר הזה הוא באמת טוב? האם הדבר הזה הוא באמת רע? כי האדם מקובע בחשיבה שלו של הטוב והרע. האדם בטוח שמה שהוא רוצה זה טוב ושמה שהוא לא רוצה זה רע. יותר גרוע מזה, האדם בטוח שהוא צריך שכל מה שהוא רוצה יקרה ושמה שהוא לא רוצה שיקרה צריך לא לקרות. האדם יותר מדי נעול על החשיבה שחייב לקרות מה שהוא רוצה. שמה שהוא רוצה שיקרה חייב שיקרה, שהוא חייב להרגיש טוב, שאסור שיהיה רע. והאדם צריך לשאול את עצמו מה האמת, מה האמת, הדבר הזה הוא באמת טוב, הדבר הזה הוא באמת רע, מה אני כל כך לחוץ מכך שככה וככה וככה, הדבר הזה הוא באמת כל כך רע, והדבר שאני רוצה אותו הוא באמת כל כך טוב, בן אדם בטוח שאם יהיה איזה משהו מסוים הוא יהיה מאושר, ואדם צריך לשאול את עצמו רגע, זה באמת ככה, אם יהיה את הדבר הזה אני באמת יהיה מאושר, האם כשאין לי את הדבר הזה, האם זה יגרום לי להפסיק לרצות להרגיש יותר טוב?
ובוא נלך גם על הצד ההפוך, נגיד שיהיה לי איזה משהו רע, אם כשיהיה לי איזה דבר שנדמה לי כרע, האם זה יגרום לי להרגיש רע באופן מוחלט? מה האמת? האם, אולי בכלל ההפך, אולי בכלל אני בטעות שהשתבשתי, בינם צריך לשאול את עצמו, אולי בטעות השתבשתי ועכשיו על הרע אני אומר שהוא טוב, על הטוב שהוא רע, אולי תבדוק, תחפש. והדגס על המילה האמת, בינם צריך לחפש את האמת, האם באמת הדבר הזה הוא טוב, האם באמת הדבר הזה הוא רע, לא לקבל שום דבר כמובן מאליו, לא להניח הנחות. לא להניח שאם אתה רוצה את זה, זה טוב. מי אמר שאם אתה רוצה את זה, זה טוב? אולי אם אתה רוצה את זה, זה רע. אולי בכלל בן אדם צריך, מי שרוצה להיות מאושר, אני אעלה תיאוריה, מי שרוצה להיות מאושר, צריך לעשות תמיד ההפך מה שהוא רוצה. אתה רוצה להיות מאושר, אפשר, תתחיל לעשות ההפך. כמובן שבפועל אי אפשר לעשות את ההפך, כי גם אם אתה עושה את ההפך, אתה בעצם עושה את מה שאתה רוצה, כי אתה רוצה לעשות את ההפך. אבל אני בא להגיד, הרעיון הוא שאדם לא צריך לקבל שום דבר כמובן מאליו. תמיד לשאול את עצמו למה, ומה הסיבה שבגללה אני חושב שזה טוב וזה רע. מה הסיבה? ומי שיעשה את זה מספיק פעמים, אז בעצם הוא יכניס בתוכו את העניין של האחדות שהכל אחד. וזה כרטיס הכניסה לגן עדן. ההבנה שהכל אחד וההתמודדות עם הקשיים, חוץ מההתמודדות ברמה של העולם שלנו, שאתה מתמודד בצורה כזו או אחרת, ההתמודדות האמיתית עם הקשיים, זה על ידי שאתה מבין שהכל טוב והכל אחד. ושיהיה לכולם המשך יום נעים. תודה.